אריקסון. הוא המרואיין הבא. יאללה. בוא נציג אותך בתפקידך הרשמי כמו ששי אוזמן רוצה, מנהל המקצועי שמחלקת הנוער של הפועל באר שבע, ומבחינתנו זה המאור הגדול. אתם רואים, היו שני מאורים, המאור הגדול והמאור הקטן. לא, אבל גם מאור בוזגלו היה גדול. אבל מאור מליקסון היה בבאר שבע ונשאר בבאר שבע. למרות שהוא מיבנה. נכון. חשבתי שהוא מלגיה ורשה בכלל, לא? לא, יבנה זה המקום של האחים זוזות וכל האימפריות של יבנה. אגב, מאור, לא, יצא לנו לדבר על זה פעם פעמיים בחיים, אבל אני, הילדים שלי נולדו ביבנה, כי גרתי שם. נכון. תשע שנים גרתי ביבנה, שם הילדים שלי נולדו. היום במקומות אחרים ואני במקום אחר, אבל יש לנו קשר, קשר דם. זה נשמע כאילו אתם כבר לא בקשר, הם במקומות אחרים, אני במקום אחר. לא, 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 אנחנו בקשר מצוין, שלא יהיו יבנות. מקומות אחרים מבחינת מקום המגורים, הכל בסדר. כן. מה שלומך בימים אלה? אני בסדר, בסדר גמור, מתכוננים. מתכוננים למה? לעונה, מחלקת נוער. כן. למה אתה לא בבוגרים? שאלה טובה. האמת שהופתענו, ככה... דרך אגב, נכון שהיה לך משחק אחד שניהלת על הקווים? כשעברה. כשברדה היה מורחק. לא יודע, נדב שאני יחידי 100% הצלחה. יש עוד אחד, אלי אוחנה, הוא אימן משחק אחד בנבחרת, משחק ידידות ברומניה, ניצח, וזהו. טוב. 100% הצלחה, נבחרת בליגה. אבל עם אליקסון יש 100% הצלחה עם באר שבע. אז למה לא בוגרים? לא יודע, לא יודע, אני לא רוצה להגיד זה לא מושך אותי, כי אני לא יודע אם זו בדיוק המילה, אבל זה... לא יודע. אבל בוא נתמע, הייתה הצעה לשולחן ואתה עדפת את הנוער? כן, הייתי אמור להמשיך, עוזר מאמן. פנו אליי כמה פעמים קשר לתפקיד, ושראיתי שלוקחים את זה כפרויקט רציני, ובאמת יש חשיבה קדימה, אז אני בן אדם שאוהב פרויקטים. פרויקט לא פשוט, אבל יותר כיף. אני רוצה להגיד משהו, ואני, כולם יודעים, אני לא מסתיר את זה, אני יועד של הפועל באר שבע, תמיד הייתי, ויש תחושה שהפועל באר שבע מאז אלונה ברקת, באמת, מה זה תחושה? אנחנו יודעים, היא הפכה להיות אחת הגדולות, זכתה בשלוש אליפויות, גם השנה כנראה תהיה קבוצה צמרת כמו שזה נראה, אבל התחושה היא שגם מאז שאלונה הגיעה, לא הייתה השקעה מספקת במחלקת הנוער, ולראיה שלא עלו כמעט שחקנים ממחלקת הנוער לקבוצה הבוגרת. פה ושם, אני יכול לספור אותם על אצבעות כף יד אחת. בטח יחסית לקבוצות הגדולות האחרות. נכון, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, שמוציאות בלי סוף שחקנים ממחלקת הנוער. אתה מסכים? עם עובדות אי אפשר להתווכח, לא עלו מספיק. השאלה היא למה. למה? אני לא יודע, אני אגיד לך את האמת, מה שאני אומר פה לחבר'ה הצעירים זה שלי לא נתנו אף פעם שום דבר חינם. כל מה שהיה לי אני הרווחתי בעבודה קשה. אי אפשר להגיד למה לא מעלים אותנו לבוגרים. תיקחו, כמו ששחקני כדורגל לוקחים את ההזדמנויות שלהם, מוכיחים את עצמם. אני לא חושב שמישהו צריך לקבל מתנות. תהיו מספיק טובים כדי להיות בבוגרים שלנו. אבל איפה הטעות של הפועל באר שבע כמועדון כדורגל מבחינת בחירת שחקנים? יותר מזה, תחשוב שזה מועד... מכבי תל אביב, זה לא שכל השחקנים שם בקבוצות נוער הם גרים ביישובים ליד. חלקם מגיעים בכלל מאזורים אחרים לגמרי. תחשוב שהפועל באר שבע מייצגת לא רק את העיר באר שבע, את כל הנגב. תחשוב על דימונה וירוחה ומצפה רמון, אפילו אילת. כל האזור, קריית גת. זה, הצעירים המוכשרים בכל המקומות האלה אמורים, תיאורטית, להגיע למחלקת הנוער של הפועל באר שבע. מאור, והסיבה שאנחנו מציקים לגבי הטעויות היא מתוך ההנחה שרק אם תדעו לזהות מה לא עבד, אתה תוכל לתקן את זה. אז קודם כל בוא נבין מה לא עבד. אני לא אתחיל לגלות לכם את כל הסודות שלנו עכשיו, אבל... חלק. דברים שאמרתם, חבר'ה מהאזור פה, לא היו מגיעים לכאן משום מה. אנחנו מתמקדים כרגע בלבנות המחלקה, מבחינה מקצועית, להעלות אותה רמה. הבאנו אנשי מקצוע מצוינים, שמחתי ולמזלי, יוצא לי לעבוד צמוד מאוד לשמוליק חנין, שהוא מספר אחד בתחום, כי אנחנו עושים את המקום מאוד מקצועי, הוספנו לא מעט מחלקות, זה מחלקת אנליזה, זה GPS'ים חדשים, אנחנו נורא טכנולוגיים עכשיו, אנחנו מקווים שהמקצועיות שלנו היא זו שתמשוך לפה את החבר'ה שהעדיפו להיות במקומות אחרים. זה לא פשוט, הקשר לשאלה היא... למה לא עולים מספיק שחקנים? תראו, לא פשוט, אנחנו קבוצה מאוד גדולה. פועל באר שבע זו קבוצה גדולה, שאמורה להילחם על אליפות כל שנה. סיר לחץ גם מאוד גדול. זה לא פשוט, אבל זה תהליך. אנחנו לאט לאט נגיע לשם. כשאתה אומר זה תהליך וכן הלאה, זה קודם כל תלוי גם בהשקעה של הבעלים.
אם ההשקעה תהיה מספקת, אז יהיה אפשר גם להביא עוד יותר אנשי מקצוע, ואנשי מקצוע גם, אמרת אנליזה, אבל אני חושב שהרבה מאוד, מאוד מאוד חשוב העניין של סקאוטינג. שיהיו סקאוטינג שיגלו את אותם כישרונות בכל אותם מקומות, במגזר הבדואי למשל. נגיד, במקרה פתח תקווה זה עובד מצוין. לא מועדון גדול. אנחנו ממש על זה, אנחנו ממש על זה, ואלונה נרתמת לעניין, ולא סתם אני כאן, כמובן שזה בתמיכה גדולה של אלונה, והיא תעזור בכל מה שצריך. זה לא ישתנה בשנה, מחלקת נוער, זה לוקח זמן, אבל יש לי סבלנות, ואנחנו... עד עכשיו אני מאוד מרוצה ממה שאני רואה פה. אתה אומר זה לא ישתנה בשנה, אז מה, יש איזושהי תוכנית אסטרטגית של כמה שנים קדימה, כי לדוגמה, אם הפועל באר שבע עכשיו... אתה אומר אבל שהוא יהיה כמה שנים קדימה? כנראה שכן. רגע, אתה חתמת על חוזה לכמה שנים, איך זה עובד בעצם איתך? עזוב חוזים. אני... הוא חתום לכל החיים. אני פה, כן, אני פה במועדון, מה שצריך אני אעשה, אני כרגע, לפי דעתי זה פרויקט מאוד גדול, ישתף אתכם ש... אחרי הפרישה, אתם יודעים, קשה למצוא מקום שנותן לך איזשהו אדרנלין. צניחה חופשית עשיתי, הכל עשיתי. צניחה חופשית זה גדול. אבל בסוף, נראה לי שמצאתי, אתה רואה פה משחק, אתה רואה ילדים שאתה הסברת להם מה עושים, שאתה העברת איזשהו מידע למאמן, ואתה רואה את זה מתבצע על המגרש, זה נורא מרגש. זה מעבר לדברים מקצועיים גם, אור. יש פה באמת עניינים אישיים של לראות ילדים מתפתחים וגדלים והופכים להיות בני אדם ולעזור בעיצוב שלהם וכולי. לגמרי, לגמרי. באמת תפקידים שליחות, ועדיין, בשביל שהשחקנים האלה, אחרי שהם יצאו מהידיים שלך בתוך מחלקת הנוער, יתקדמו ויקבלו הזדמנויות, באר שבע, כמועדון גדול, היא מחשיבה את עצמה עכשיו לאחת משלוש הקבוצות הכי גדולות בארץ, יחד עם מכבי תל אביב ומכבי חיפה, שלא יעלבו אנשי ביתר ירושלים והפועל תל אביב, אבל מה לעשות, בטח ביתר ירושלים, איך שהניהול שם נהיה בשנתיים האחרונות, גם מבחינה תקציבית וגם מבחינה של הצלחה. איפה השאלה? השאלה מגיעה. אתה רואה את מכבי תל אביב עובדת עם ביתר תל אביב בבת ים רמלה, מה שזה לא יהיה כבר. אתה מדבר על קבוצת בת? אתה רואה את מכבי חיפה עובדת עכשיו עם הפועל עפולה, מה קורה עם הפועל באר שבע? למה לכם אין איזושהי קבוצת בת בליגה לאומית שדרכה תוכלו להשביח את השחקנים ולתת להם במה באמת? יש לנו כרגע איזשהו שיתוף פעולה עם דימונה, אנחנו כרגע בליגה שלישית. הלוואי, הלוואי והם יתקדמו לליגה השנייה וכך יהיה לנו יותר קל. אבל זה נכון, שחקנים מסיימים בגיל נוער, בגיל... את הנוער בגיל 18-19, ויש שם איזשהו רווח קטן, כי יכול להיות שיש כאלה שעדיין לא ברמת בוגרים, אבל אמורים להיות, ואז הם מוצאים את עצמם פתאום בליגות נמוכות, ואיבדו כיוון, יש שם איזשהו רווח קטן שצריך איכשהו לסגור אותו, אם זה קבוצת בת, או אולי ליגה לקבוצות עד גיל 23, שזה, אתמול הייתה לנו פגישה עם המנהל המקצועי החדש של הנבחרות, ילה, ודיברנו קצת על העניין הזה, אני חושב שזה רעיון מצוין, כי יש שחקנים שמתפחקים דבר ישר עם בוני, אז... כן, אגב, תן לנו קצת אינסייט סטאפ, בוני, רגע, בוני כבר בודק, מדבר איתך, שואל על המחלקת נוער, מה יש שם, בא לראות? התחיל לעבוד, בוני? כן, כבר עובדים. מאור, תראה, אנחנו, הדבר הזה של ניהול מחלקות נוער ובהפועל באר שבע הוא מרתק, ובכל זאת אנחנו רוצים לדבר גם על דברים אחרים. רגע, אני רוצה לשאול שאלה לפני שאת זה. ראית את מסיבת עיתונאים של לאו מסי, כשהוא נפרד מברצלונה? מה זה הוא ראה? הוא קנה את הטישו. רגע, רגע, רגע. הוא קנה את הטישו, מאור. הזדהית? הזדהית? אוי, אוי. זה נורא הזכיר לי משהו פשוט. בקטע הזה, לא, איפה, אל תזכיר אותנו בכלל באותו... לא, לא, לא הבנת, אתה הבנת טוב למה אני מתכוון. כן, כן. גם אתה אז במסיבת עיתונאים של הפרישה, אתה לא הצלחת לדבר. כן, קשה, קשה. לא, אבל הוא, זהו, משהו מיוחד, הוא, אני יודע, אם אני לא טועה, זה גם הדעה שלך, נכון? כן. הגדול ביותר, אז אני רציתי לראות אותו מסיים שם את הקריירה, היה לי מאוד קשה, התרגשתי כמו ילד קטן פתאום, אני בן 36. הוא בן 34, אתה יודע, זה לא כזה הבדל. נכון. לא, אבל אתה רואה אותו מתפרק שם ולא מסוגל לדבר, אני אומר לך את האמת, אני נזכרתי במסיבת עיתונאים שלך שרצית לדבר ולא הצלחת להוציא מילה מהפה. זה הביא אותי טיפה אחרת, כל החיים זה מה שאני יודע, כדורגל ופתאום... פתאום אתה צריך לדבר. פתאום אין, אז... זה שבכדורגל הם כאלה רגשנים ובכדורסל ראית כספי, אולי איזה דימה קטנה. לא, זה עניין של טיפוס, אבל מאור, אתה יודע, בוא נדבר... הוא גם יבני. הרי פרשת ינואר... ראשון בינואר 20, נכון? אנחנו נמצאים שנה וחצי לאחר מכן. אתה כבר הקלת את זה? אתה כבר יודע שפרשת מכדורגל? וואה, התחלה הייתה קשה, הייתה קשה. אני גם הייתי אחרי פציעה קשה. היה מאוד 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 קשה. אבל התפקיד הזה ממלא אותי מחדש. באמת, בבוגרים היה לי אחלה, אבל
יש פה קצת משהו שונה. אבל עזוב רגע את התפקיד החדש, אבל אני בכל זאת שואל, הרי הייתה מסיבת עיתונאים והיו נסיבות רפואיות באמת קיצוניות שאולי ניגע בהם עוד מעט, אבל לא היו רגעים לאחר מסיבת עיתונאים שאמרת, רגע, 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 אולי אפשר עדיין לעשות איזה משהו, זה לא עבר לך בראש? היו הרבה, אני אשתף אותך, היו הרבה. ספר לי. אתמול נכנסתי לבוגרים, למשל, אני רואה את שכטר, אומר לי, תגיד לי, 20 דקות, אתה לא יכול? אמרתי, לא, אני יכול. נו. האמת היא לא, זה כבר... האמת היא כן, ממש אחרי הפרישה היו לא מעט מחשבות כאלה של, וואלה, אני יכול, אבל... אמרתי, יאללה, אני כבר עברנו דף. עד כמה העניין המשפחתי הוא פה משמעותי? כלומר, יש לך 3 ילדים, בסדר, אבל גם אשתך, ועברתם... אתה עברת רגעים קשים, וזה היה, שמע, אני שמעתי את הדברים שדיברת על זה כבר, זה לא פעם ראשונה, אבל עברת רגעים ממש ממש קשים. מסכני היו רגעים חיים. של סכנת חיים, של חשבתם על קטיעה, דברים איומים ונוראים. ספר לנו על זה. כן. ספר על זה ככה באופן כללי, יותר גרוע מקטיעה, אני הייתי ממש קרוב לא להיות פה, המצב ממש ממש נוראי. מצחיק להגיד עכשיו, אני בר מזל, יש לי רגל אחת קצת יותר גדולה דרך אגב, אבל יש לי רגל, היה מצב נוראי, מבחינת כדורגל אני יכול לשחק, אבל אני מרגיש שאני לא יכול לתת את 100%, ואני נורא קשה לי עם זה, נורא קשה לי עם זה שאני לא יכול להגיע ל100%, אז זה היה מציק לי, כי אני כבר חזרתי ושיחקתי קצת, אבל זה נורא הציק לי, והיה לי נורא קשה עם זה. מאור, לא כולם מכירים את הפרטים. קח אותנו לרגע הזה. יש רגע שבו אתם יושבים בחדר הרופא או המומחה, והוא אומר לך, תשמע, יכול להיות שאנחנו נצטרך לקטוע לך את הרגל? לא, האמת היא שאני הגעתי לבית חולים, אני פחות אוהב לדבר על זה, אבל אנחנו כבר הגעתי... אף אחד לא שומע, זה רק ארבעתנו. הגעתי מחוסר הכרה לבית חולים, ממש כל הבטן שלי הייתה מלאה בדם. התעוררתי פתאום בבית חולים יום אחרי, היה נראה שהכל בסדר, הוציאו לי דם, לא ידעו בדיוק מה הבעיה. ורק יום אחרי ראו שהרגל ממש ממש התנפחה, אבל ממש כאילו משהו חייזרי כזה. ולא ידעו בדיוק מה יש, ניסו לעשות צילום, אפשר לראות כלום, הכל דם, והכניסו אותי לעוד ניתוח. עכשיו אני ראיתי שהרופא רוצה להגיד לי משהו, אבל הוא לא אומר. אני ראיתי שהמצב הוא ככה ככה, ורק אחרי שהתעוררתי, ויחסית, כן, הכל היה בסדר, חצי גוף שלי היה עם סיכות, כן, אבל הוא אמר לי שהיינו ממש עוד 10 דקות, והוא היה צריך לקטוע לי את הרגל, כי... יואו! כן, כי הדם ממש לא זרם, היה לי קריש דם מאוד גדול. בסוף הוא הצליח להוציא אותו מהגוף, ועכשיו יש לי איזה שוברית סינתטי, ו... לא פשוט, אבל עוד פעם, בסוף אני בא מזל. יואו. תגיד, היום, וכל זה מאחוריך, או שאתה עדיין מבחינה רפואית צריך להיזהר מכל מיני דברים, צריך לקחת תרופות מסוימות? אני בהתחלה לקחתי תקופה ארוכה מדללי דם. זה שהרופא אמר לי אז שאני יכול לעזוב שחק כדורגל, זה היה משהו שאני... אני שאלתי אותו על הדרך, אני לא באמת התכוונתי, שאלתי אותו ככה בצחוק, מה עם כדורגל? עשה לי איזו בדיקה קטנה ואמר לי, אתה יכול? בכיתי, אמרתי לו, אתה צוחק עליי? אמר לי, באמת? אני בסדר, אבל... בסדר, אבל לא בסדר. הידיעה שאתה יכול לחזור לשחק באותו זמן, לא מלחיצה גם קצת, לא מפחידה? אתה לא אומר לעצמך, רגע, אני בכלל צריך את זה, אני רוצה את זה, לא עדיף רק לשמור על הבריאות ולהיות פחות נייד ולסכן את עצמי? לא יודע, תראה, כדורגלן, בלי כדורגל זה חצי בן אדם. אני ישבתי כבר חודשים בבית, וידעתי כבר שאין לי סיכוי, ואני באתי לעשות שיקום סתם, באמת שסתם. זה להגיד לעצמי, הנה, אני עושה שיקום, בוא ננסה, ידעתי שאין סיכוי. ואז שהוא אמר לי זה ככה, באלן אלן כזה, אז פתאום, לא יודע, פרץ רגשות, ואמרתי, וואי, אני חוזר שחק, ובאתי קשה, וחזרתי 2 משחקים, והבנתי ש... אם זה לא 100%, אז לא צריך. כן, אבל זה מעבר גם לתחושות פיזיות. כשאתה עולה על המגרש בפעם הראשונה, אחרי השיחה הזו, אחרי שאתה יודע כמה היית קרוב למצב שבו אתה נכה, קטוע רגל על כל המשמעויות האלו, איך אפשר לתפקד ככה על הדשא? איך עולים ככה? איך מתחממים ככה? לא אכפת לך, לא אכפת. בכדורגל לא אכפת לך, זה משהו שהוא... אם הייתי מרגיש עכשיו שאני יכול להגיע ל-100%, לא משנה, בערב פה, הייתי אפשר להסביר את זה. כדורגל זה...
בשבילי, אני חושב שבשביל כל הכדורגלנים, זה אהבה שאי אפשר להסביר, לא עניין אותי שום דבר, אשתי תמיד תמכה בי והייתה תומכת בי, לא משנה מה הייתי בוחר. שיחקנו באשדוד, ואני לא אשכח את זה, המשחק האחרון שלי שיחקנו באשדוד, זה היה גביע. וגיא צרפתי בא אליי, אמר לי, תשמע, נראה לי היום אתה לא תשחק, בדיוק שיחקת נגד מכבי חיפה אחרי הרבה זמן, היום אתה תנוח, שבוע הבא אתה משחק, אמרתי לו, אין בעיה. ואז הובלנו פתאום, לא זוכר, זה 3-0 או 4-1 נראה לי. הובלנו איזה 4-1, ואז הוא אמר לי, בוא, כנס, אנחנו גם מובילים 4-1, וזה, אמרתי, יאללה, נכנסתי. יאללה, קיבלנו אדום, הם עשו 4-2, 4-3, ואז הפנדל של נדב ודר זוכר, שטקוס לקח דקה 90, לקח שם איזה פנדל. ברור. אז נכנסתי לאוטו אחרי המשחק, אני רדפתי אחרי, רדפתי, היינו שחקן פחות אם אני לא טועה, לא זוכר. עודף אחרי, עודף אחרי, עודף, לא מצליח, לא מצליח להגיע, אין לי אביב וזה. נכנסתי לאוטו, אחרי אשדוד אמרתי לי, אשתי, אני פורש. יום אחרי נראה לי. כן, אני זוכר את זה. זה הספיק לי. אפרופו, אם אתה מזכיר את אשתך, את טל, יש לה גם חלק מאוד מאוד חשוב בכל התקופה הלא פשוטה הזאת שעברתם. חודש שלם ישנה לידך על הספה. אתה מרגש אותי, אני מבכה, כן. הייתה גם בהיריון, רק אני וידענו. כן, ישנה לידי על איזושהי ספה שם בבית חולים. חבל שהיה לי לדבר איתכם אחרי. רצינו זה, רצינו לדבר על דברים כיפים, אבל אתה יודע, היה לי אחלה יום, נשבע לך. אתה יודע מה, בוא, רגע, אני אחזיר אותו. רגע, רגע, שנייה, אבל אני רוצה להתמקד רק בעניין הזה, ונשחרר אותך על דברים יותר חיוביים. כן. לא, בסיטואציות האלה אין לפעמים קונפליקט, כלומר, הכדורגלן שלא רואה ממטר, שאתה מתאר, אומר, אני לא מעניין אותי כלום, אם אני יכול, יש לי קלירנס, אני עולה למגרש, והאישה, שהיא כל ההיגיון פה, שם הילדים. אומרת, תשמע, זה נחמד שאתה חושב שאתה סופרמן, אבל אני צריכה אותך עם שתי רגליים. אין שיחות כאלו? היא יודעת עד כמה אני מטורף על המקצוע, שאפילו לא אמרה לי את זה. היא לא אמרה תיזהר, היא לא אמרה כלום, היא ממש שאתה מחליט. שמחה איתי, הייתה עצובה איתי. הקטע הזה אין, ספר אחת, אין עליה. טוב, בוא נעבור למשהו אחר. אני רוצה, הזכרנו קודם את מסי, אני רוצה עכשיו שתגיד לי שכשהורדת את החולצה והצגת אותה מול האוהדים של מכבי תל אביב, אז בנתניה, זה העתק ממסי ולקחת את זה ממנו, או שאמרת, אני עושה בעצמי? או ההומאז'ים שלו זה רק ללוונדובסקי. הבנתי. אני חושב שמסי עשה את זה אחריי. נכון. לא, מה פתאום? לא, רגע, מתי זה היה? אתה עשית את זה אחריו, לפי דעתי, אנחנו נבדוק את זה. אבל תשמע, זה היה חזק בצורה בלתי רגילה, כי תשמע, זו הייתה תקופה של 3 שנים, שזה מכבי תל אביב והפועל באר שבע, זה משחקים מטורפים. והקהל, הייתי ברוב המשחקים האלה, זה היה משהו, פשוט אי אפשר להבין את זה. היום זה פחות. אתה זוכר? הטעות שלנו אז, נדב, זה שלקחנו את זה כבר כמובן מאליו. זה, אתה מבין? עכשיו אנחנו מדברים על המשחקים האלה, כאילו זה, ואז היה כאילו עוד משחק בשבילנו, לא יומן. שמע, זאת תובנה אדירה. זאת תובנה אדירה, כי באמת, אתם הגעתם, עברתם שנה של כמעט, אחר כך לקחתם את האליפויות, ופתאום זה נראה היה שזה יהיה לתמיד. אבל שום דבר לא לתמיד, בטח לא בכדורגל. נכון, נכון. אני תמיד אומר לחבר'ה יותר צעירים, תחגגו. כל הישג הכי קטן תחגגו, כי זה לא משהו שקורה כל שנה, זה לא קורה כל הזמן. אם אתם חושבים שזה קורה כל הזמן, אתם טועים, אתם תראו את זה. תגיד, הקבוצה הנוכחית שנבנית, שיש לה פוטנציאל, יש לה סיכוי בטווח של שנה-שנתיים, עם בנייה נכונה, עם עוד תוספות, לשחזר את מה שעשתה הקבוצה שלכם? השוואות, אני לא יודע, קשה לי להגיד, אבל יש קבוצה ברמה. קבוצה ברמה, יש מאמן ברמה, קבוצה חזקה, מה שאני רואה. השמיים הם הגבול, אבל עוד פעם, אתה יודע, כדורגל, קשה מאוד לדעת, אבל על הנייה, לפחות כרגע, זה נראה טוב. אגב, כמנהל מקצועי של מחלקת הנוער, אתה יש לך אינסנטיב בעצם לדחוף כמה שיותר שחקנים לסגל של הקבוצה הבוגרת, לפחות לאימונים. איפה זה עומד עכשיו, רגע לפני פתיחת העונה, כמה שחקנים מהנוער מתאמנים עם הבוגרים, אם בכלל? היו חבר'ה שסיימו את הנוער שהתאמנו עם הבוגרים, כמה הוא שלו עכשיו וכל מיני קבוצות. האינטרס שלי זה שקבוצה הבוגרת של הפועל באר שבע תהיה הכי טובה שיכולה להיות. אני אעלה את הילדים, את הצעירים, את השחקנים הצעירים, יותר נכון, שמתאימים, שיכולים להשתלב ולעזור לקבוצה, ויש פה. יש פה כישרונות בשנים הקרובות. בטוח שכולם יכירו אותם. אתה יודע, בנוער כל הזמן מדברים על זה שהתפקיד של הקבוצה הוא לייצר שחקנים.
לקבוצה הבוגרת. מה עם הישגיות של קבוצת הנוער בעצמה? זה לא יעד שאתה מציב לעצמך? אתה יודע שהגעתי לתפקיד בהתחלה, ניסיתי לבנות מטרות ותוכנית חומש למשל, אז תמיד שואלים מה המטרות, קבוצות הישגיות, עלות שחקנים לבוגרים, לנצח כולם אוהבים, אין מה לנצח, אתה יודע, כל אחד יכול להגיד מה שרוצה, לנצח כולם אוהבים, אני אשמח לנצח, אבל הניצחון הכי גדול זה לעלות שחקן לבוגרים ולראות אותו משחק בטרנר בלי שום שאלה, זו המטרה העיקרית. אפרופו טרנר והקבוצה שנדב דיבר עליה שנבנתה שם, אתה לא רוצה לעשות השוואות אולי לתקופה שלך כשחקן בהפועל באר שבע ולשלוש האליפויות הרצופות, אבל מה עם שאר הקבוצות שאנחנו רואים היום בליגת העל, אם זאת מכבי תל אביב שנראה שלא באמת התחזקה, רק נחלשה, מכבי חיפה אפשר להתווכח, אמנם עשתה כמה פעולות טובות, אבל... מכבי חיפה נראה בסדר גמור. כן, כן, מכבי חיפה נראה בסדר גמור, לא נעשו שם יותר מדי שינויים, זאת אומרת, בן סער הצטרף עוד כמה שחקנים, אבל באר שבע הייתה שם מהפכה עצומה בסגל, מעל 10 שחקנים, אם אני זוכר נכון, שהגיעו למועדון הזה בקיץ האחרון. לקבוצה שאתה כרגע, מה זה כרגע? שאתה חלק ממנה כבר הרבה מאוד שנים, יש את הסגל הכי טוב בארץ? שאלה קשה, אבל אני חושב שכרגע חיפה עם הפייבוריטים, עם האלופים, ויודעים מה צריך לעשות, זה סגל שרץ שנה שנייה ברציפות, הגיע לנו לא מעט שחקנים טובים, באמת יש קבוצה טובה, אני לא יודע איך, כאילו לא בבאשמות, אבל איתן טיבי, שחקן כזה, אני לא יודע איך אפשר לשחרר אותו, אני חושב שהוא יהיה בינגו מבחינתנו השנה, בכלל יש קבוצה טובה, להגיד לך, מבחינת סגל אנחנו הכי טובים, קשה לי לדעת, אני חושב שחיפה גם מצוינת. עידו דיבר על השינויים בסגל, אז אנחנו מדברים בעיקר על מי שהגיעו, אבל יש גם שם אחד גדול מאוד שעזב, ז'וסואל. אוקיי. היית די קרוב אליו, עד כמה שאני הבנתי. כן. אתה יודע, היה ויכוחים גדולים מאוד, אם צריך להשאיר אותו או לא, וכולם מכירים את הסיפור, לא נחזור על הכל, כולם יודעים הכל. בדיעבד, אם אתה שואל אותי, התחושה שלי שעשו את ההחלטה הנכונה. ברור, יש להם מדור מיכה. בלי שום קשר. בלי הקריזות. אני לא משווה. תראה, ז'וסואה הוא חידה. אני והוא מאוד הסתדרנו. כאילו, היינו מדברים כל יום, היינו חברים טובים. הוא לא בחור פשוט. הוא עבר ילדות לא פשוטה. הוא שחקן כדורגל מדהים, מדהים, מדהים. באמת. משהו שלא רואים כל יום. לא רק זה, גם יש לו איזושהי תשוקה מיוחדת שאוהדים אוהבים לראות, ששחקנים נדבקים בה... כאילו, מבחינת המקצוע הוא מדהים. מבחינת כל המסביב, הוא לא פשוט, לא פשוט. כן, השאלה היא, אבל אם, אתה יודע, אתה היית שם גם על הקווים, ואתה ראית את זה מקרוב. השאלה היא... אימנת אותו. אחד כזה שדורש כל כך הרבה יחס... תשומת לב. זה שווה את זה? כלומר, אתה עכשיו, בוא... יש, אתה שם את זה על כפות המוזניים, את הפלוסים והמינוסים, השאלה מה יותר גדול. אז זהו, בדיוק, בוא נקדם אותך עכשיו, לקחנו כמה שנים קדימה, ואתה עכשיו מקבל החלטות בבוגרים, הצליחו לשכנע אותך אחרי שבנית האימפריה בנוער. אתה צריך לקבל החלטות, אתה ויש לך את הז'וסואה הבא, הרי תמיד יש את החבר'ה... אחד כזה, זה אקזמפלר מיוחד. תראה, יש את... אנחנו מכירים את זה גם מהכדורסל, אתה יודע, אחת לכמה זמן... היה איזה אחד כזה בחולון שזרקו אותו. גרן רייס ג'וניור. זרקו אותו. אחת לכמה זמן מגיע מישהו שאם הראש היה מסודר, הוא היה בליגות אחרות. והראש לא מסודר, אז הוא פה, אבל זה מגיע. נכון. אתה עכשיו עם הז'וסואה הרנדומלי הבא, אתה לוקח איתו את הסיכון או אתה אומר, עזוב אותי, תן לי להתעסק עם הנורמלי? תראה, בשיא הכנות, זה תלוי איזה קבוצה אני... קבוצה שרוצה אליפות. מה המטרות שלה? אליפות. יש לי בסגל, זה נורא, אני חושב שזה תלוי בזה, אבל עוד הפעם, שחקן מדהים, לא קל להסתדר איתו, אבל יש הרבה חבר בעייתיים. כרגע זה נראה שהקבוצה מאוד בריאה, מאוד חזקה. אני מתגעגע אליו ברמה האישית, לא ברמה של... יש לכם, אתה יכול לדבר... אבל שמענו פה תשובה. שמענו תשובה. קבוצה כרגע היא מאוד בריאה. וקשה לייצר קבוצה בריאה עם בן אדם שאוהב לזרוק קומקומים. אז יפה, אז אני רק אגיד שמאור יכול לדבר איתו עכשיו הרבה, כי גם בפולין מרחיקים אותו כל שבועיים, אז יש לו הרבה זמן חופשי. אני רק אגיד דבר אחד כזה, ז'וסואה הוא טוב לקבוצה שרוצה גביע. שרוצה אליפות לא. התעלויות נקודתיות. עובדה, לקחו איתו גביע, אליפות לא. זו התחושה שלי. אלונה ברקת, הרי הייתה מחוץ לעניינים במשך לא שנה, בדיוק. שנה וחצי. מאחורי הקלעים. כן, לא בפורון. הרי בוא נחזור אחורה שנה וחצי לתקופה של תחילת הקורונה, וזה שלא היה כאן כדורגל, ושחקני הפועל באר שבע, שדי נלחמו באלונה ברקת ובהצעות שלה, ואז היא לקחה צעד לאחור, ואז שוב צעד לאחור,
בקיצור, החליטה לחזור, החליטה להיות הרבה יותר אקטיבית, בטח ברמת הבאת שחקנים והשקעת כספים. איך זה מתבטא במערכת יחסים עם השחקנים, עם אנשי הצוות המקצועי, איתך לדוגמה, זאת אומרת, מה היה ההבדל בין אותה תקופה בשנה הזאת, האם היא לגמרי התנתקה ועשתה את מה שעשתה מאחורי הקלעים, דרך אנשי קשר, דרך חסי רחמים, ועכשיו אנחנו, אתם רואים אותה, מעורבת הרבה יותר מלהביא שחקן כזה או אחר ולשלם עליו כסף. גם ברמה האישית עם השחקנים, מדברת איתם, מלווה אותם, לעומת מה שהיה בשנה הזאת? וואו, מרגיש כאילו זה היה מזמן. לא היה קל בלעדיה. היה כאן יוסי, היה כאן אלניב, אסי, נידו, ניר, היינו צריכים, כן, להחזיק רשות המועדון. אסי עשה עבודה מדהימה. דרך אגב, אסי החמים הוא מבחינתי מודל לחיקוי, נגעגע אליו מאוד. עכשיו אני שם לב, היא פה כל הזמן במועדון, היא מאוד מעורבת, נורא חשוב לה. האמת היא, אבל רואים את זה גם על המגרש, את ההרצאה של העבודה הקשה שלה. הייתה איזו שיחה ביניכם לפני שקיבלת את התפקיד החדש, על הגדרת יעדים שלה אגב? כן, ברור, ברור. ישבנו צורה מסודרת, הקדם היעדים, דיברנו בינינו. אני ידעתי גם שהשעות הן לא פשוטות, יש לי 3 ילדים קטנים בבית. שאני לא רואה אותם בתקופה האחרונה כמעט. אני מקווה שעוד מעט זה קצת יירגע, אני אכנס יותר לעניינים. לא, זה לא באמת ישתנה, אתה תמשיך לעבוד. זה מה שכולם אומרים לי. מאור, תראה, לא, לא, סליחה, לא, לא, לא. כן, כן. הכל בסדר, אתה יכול להמשיך. אתה יודע, לא יצאנו לדבר איתך למעשה מאז שפרשת, אתה יודע, קרו כמה דברים בעולם ובמדינה, ויחסית איכשהו זה עבר בשקט, אז אתה יודע, בכל זאת הזדמנות ככה ל... אני תמיד מסתכל על חצי הכוס הריקה, בגלל שאני פולני, מה שמזכיר לי... שגם אתה פולני! תגיד, כמה... בדיעבד, אתה יודע, כשאתה חושב על זה, מה זה היה, יורו 2012? 12, כן. שהיית אמור להיות שם עם... עם לבנדובסקי הצעיר. תגיד, זה לא... אני הייתי מתעורר מזה כל לילה ואומר, רגע, איך זה התפספס לי? אמרתי לזאת שהתקשרה אליי, לא יודע אם היום זה יום טוב לדבר, היה לי יום סבבה. סבבה, אתה מדבר רגע למנדובסקי, אני פה במחלקת. לא, לא, אבל... הרסנו לך את היום. אבל אנחנו לא ממציאים פה דברים, כלומר, הרי הדיבור, כשאתה תהיה בנבחרת פולין, דיברו איתך, לא יודע, המנהל הטכני, לא יודע מי זה היה מהנבחרת, ואתה, הלוח הסרטוטים, היית שם ליד למנדובסקי. המאמן טס, היינו במוקדמות ליגת אלופות נראה לי, אלה כמה משחקים טובים, גילו שיש לי דרכון, המאמן טס במיוחד נפגש איתי, הסביר לי איפה אני נפק על המגרש, מה התפקיד שלי, הסבירו לי על הספונסרים, שמעורב הרבה כסף גם, ושכדאי, היה שם סיפור נורא גדול, ואני הסכמתי, אבל כולם בטוחים בגלל שהיה איזה לחץ בישראל, ויתרתי, זה ממש לא נכון, אף אחד לא מאמין לי פשוט. אני נפצעתי שבוע אחרי וישבתי בחדר כושר שם וחשבתי על זה, איך אני אשיר את ההמנון הפולני, אני לא יודע מילה בפולנית. אני גדלתי בשכונה בועט לשער, מדמיין את עצמי בנבחרת ישראל שכל החברים שלי רואים והמשפחה שלי רואה, והיה שם הרגשה ממש לא טובה. פשוט נכנסתי למשרד של המנכ״ל, אמרתי לו תקשיב, התחרטתי. הוא אומר לי, הרגע הגיע הפקס, אתה רק צריך לחתום עליו, וזהו, אמרתי לו, התחרטתי, אני לא רוצה לשחק לא פה ולא פה. תחתום על הפקס! תחתום, פקסים זה תמיד בכדורגל הישראלי. הקטע הוא שכולם אמרו לי, תלך, כולם אמרו לי, כדאי, כולם אמרו לי, מבחינה מקצועית זה היה עוזר, מבחינה כלכלית זה היה עוזר, אבל היה שם איזה משהו כזה, אתה רואה, אני רגיש, היה שם משהו כזה שהציק לי ממש, ולא יכלתי איתו. אבל תגיד, אתה לא דמיינת איך אתה ככה שובר את מלכודת הנבדל, נותן את הכדור ללוונדובסקי ויורד להגנה כי זה כבר גול? כאילו, מה? אתה יודע, אי אפשר 2 כוכבים בקבוצה, זה אור אני אור. בדיעבד אתה מתחרט? תראה, באותה שנייה, אני גם באותה שנייה שסירבתי, ידעתי שאני אתחרט על זה, זה ברור, כאילו יש פה הזדמנות מטורפת, שחק בהרכב שנבחרת פולין ביורו, אני הייתי בסי שלי, היה לי גם ככה הצעות. שהקולין פולין מערכת את היור. לא, זה טירוף מוחלט. כן. אבל כן, אין, אם זה לא זה, זה לא זה, זה לא יעזור, זה לא הכסף, זה לא שום דבר. שאתה מרגיש לא שלם, זה לא שווה. היה פה גם אלמנט של פחד כזה מהתגובות בארץ, אתה יודע, אנשים פה... לא, באמת שלא, באמת, באמת. כל מי שאני מדבר איתו על זה, אומר לי, עזוב, נלחצת, וזה הטלפון שלי היה חבוד. זה משהו כמו 4 ימים, לא ידעתי מה קורה, לא ידעתי מה אומרים, לא ידעתי שום דבר, אבל פשוט, לא יודע, הרגשתי לא טוב, ודווקא
שאמרתי להם שאני מתחרט, הרגשתי הרבה יותר טוב. כלומר, השתחרר במשהו. אתה יודע למה אני קורא לך? קרה לי אותו דבר בדיוק עם הישרדות. כי לי יש דרכון פולני, אף אחד לא קרא לי אף פעם לשום דבר. אני לא מבין את זה. אם היו קוראים לי להיות עם לבנדובסקי, לעשות לו ככה עם המגבת, אני בא בספרינט. אני עם הדרכון הפולני, קוראים לי הישרדות, אתה רואה? תשמע. הישרדות פולני. בעצם זה היה כבר. תשמע, זה סיפור ענק, זה סיפור מטורף, אבל בדרך כלל מה שהיה היה, והרי אי אפשר להחזיר את הגלגל. ואני חושב ש... כן, אתה יודע, נדב, מה אומרים, בסוף הכל מסתדר לטובה, לך תדע אם הייתי חוזר לבאר שבע, לך תדע אם זוכים מהליפויות, לא יודע. נכון. יכול להיות שלא. נכון, אי אפשר לדעת לאן זה היה מתגלגל. אני זוכר גם מה שאמרת באותם סבת תונאים, שעשית טעות שבכלל יצאת, והיית צריך להישאר בבאר שבע בקדנציה הראשונה. אבל שוב, זה בסופו של דבר, כל אחד כותב לעצמו את הסיפור של החיים שלו, ויש לך חתיכת סיפור מפה ועד הודעה חדשה. אני מציע לך עכשיו להתחיל לכתוב את הספר. אתה יודע, אתה יודע. לכתוב את הספר. אתה יודע שהתחלתי, שישבתי בבית והייתי פצוע, התחלתי. אני יכול לשדך מישהו שיודע לכתוב ספרים? רגע, הוא התחיל. לא, התחלתי והפסקתי, עזוב. כמה הספקת? יש פה סופר שיושב לצידנו, מאור. בסדר, אנחנו נדבר על זה אחרי. יש כדורגל, זה שני פרקים. עשה זה דבר או שניים בחייו. מאור, אתה יודע, אני שומע אותך, וזה משהו שחוזר עליו כשאנחנו מדברים מספורטאים לאחר שהם פרשו. אתם, סלח לי שאני אומר את זה ברבים, אבל אתה הצטיירת ברמה התקשורתית כמישהו קצר, מופנם, לא מדבר יותר מדי. אני מבין שעל המגרש עצמו ובמגרש האימוני וכולי זה היה אחרת לגמרי. ועכשיו יש לנו את ההזדמנות ליהנות ממך, הנה בשיחה הזאת, אחרי שפרשת, הכל נפתח. תגיד, למה אי אפשר לעשות את זה כשאתה ספורטאי פעיל? האמת שאפשר, אתם אפילו לא יודעים עד כמה דברים שאתם רואים בטלוויזיה ובטוחים, נגיד ששחקן הוא כזה וכזה, עד כמה לפעמים זה הפוך לגמרי. להתחיל לתת דוגמאות. יש הרבה. אבל לא יודע, במשחק זה, דרך אגב, בחיים לא תמצא תמונה שלי מחייך על המגרש, זה מצחיק. זה רע מאוד. לא, אני נהנה, אבל לא מחייך. שאני עובד, גם עכשיו, אני אוהב לצחוק והכל טוב, אבל שעובדים אז עובדים, שמשחקים אז משחקים. יש זמן לכל דבר, אבל כן, רק לקראת הסוף גילו אותי, לפני זה הייתי ככה. אני גם אחד שאף פעם לא הייתי אוהב לדבר יותר מדי, להזדיין יותר מדי. גם עכשיו לא, היא פשוט רצפה אחרי שבוע. וגדלת על ההזדמנות הנכונה, בוא. אני רוצה להגן עליך כאן ועל שאר הספורטאים ולתקוף את האוסמן, כי אנחנו פה יותר מדי זה בשולם היום. חלק מהסיפור פה זה אנשים מתפתחים ומתבגרים ועוברים חוויות בחיים, והם גם נפתחים. זה דוברים וקציני עיתונות שעושים עבודה שלהם ומפרים לדבר. זה לא רק, זה לא רק. אני אגיד לכם דבר נוסף, אנחנו פה יושבים שלושתנו. דרך אגב, לפעמים אבל אנשים לוקחים, כשאתה משחק, אנשים לוקחים את זה למקום לא טוב לפעמים. כמו מה? לא, הנה השטוטני כזה, ואיך הוא נראה השבוע. באמת, זה מצחיק להגיד. אבל זה חלק מהמשחק, זה חלק מההצגה. אם מחפשים את הדברים האלה, אז אנשים קצת מפחדים. למה, נגיד, על שכטר לא אומרים את זה. על שכטר שנים, הירידות עליו זה שהוא מתחזה ברחבה, אבל אף אחד לא מדבר אותו וירער על המקצועיות שלו בגלל שהוא שטוטני. אני מדבר על היחסים. שכטר הוא מספר אחד, מבחינת חוקים וכאלה. שכטר הוא... מקווה שאתם יודעים, כן? יודעים, יודעים. אני מדבר על היחסים עם התקשורת, הרי זה חלק בלתי נפרד מההצגה. אני, סלח לי שאני קוטע אותך. אתה אומר, צריכים להיות יותר כלילים טיפה. ברור, אני רוצה לקטוע אתכם, שלושתנו פה יושבים, ושלושתנו גם מתעסקים בשנתיים, שלוש האחרונות, בדבר שהוא יחסית חדש, שנקרא פודקאסט. הפודקאסטים, אני חושב, עולם הפודקאסטים שהולך ומתפתח בשנים האחרונות בצורה מטורפת, בטח בספורט, אני חושב שגרם להרבה מאוד ספורטאים כן להיפתח. עזוב, סגור, מאור, אתה ואני פודקאסט מעכשיו? תראה, עוד משהו זה שאתה משחק, אתה פוחד מכל פליטת פה קטנה, כי אמרתם עיתונאים, הם עושים מכל דבר קטן כותרת. עכשיו אתם יכולים לשמוע עליהם מה שאתם רוצים, לא באמת מעניין אותי. אבל כאילו, אתה יודע, הספורטאים פוחדים לדבר נורא פתוח, כי מספיק תופסים אותם איזה חצי משפט, ואז זה מתהפך עליהם. אני חושב שהסיבה גם שאנחנו מרגישים את זה בצורה כל כך בולטת בימים האלה, זה בעקבות המשחקים האולימפיים, שם ראינו את הספורטאים שלנו, בגילאים הרבה יותר צעירים, אגב, מרוב ה... נפצחים ומדברים חופשי, מדברים ובוכים. בצורה, כן, לגמ... תשמע, יאמר שוב להגנתם של הכדורגלנים והכדורסלנים, שהם מתמודדים עם תקשורת... יום יומית, יום. ולא פעם בארבע שנים. ועם כתבים שבאים להם רע בעיניים, ועם גופי ומחפשים תקשורת. ומחפשים אותם לפעמים, בכוח. אנחנו? אותם במשך שנה, מלווה אותם עד שהם מגיעים למשחקים עצמם, ואז שם הם מקבלים את החשיפה. טוב. אז הם מדברים בצורה קצת יותר פתוחה. פרק תקשור דיברנו, אבל אני הבטחתי לך חצי כוס ריקה ועכשיו חצי כוס מלאה. תגיד, אתה
דרך המעבר הזה מיבנה לפריחה הזאת הבלתי צפויה אולי בביתר, אחרי ש... ללי אוחנה. אחרי שאתה בעצמך, קראתי ראיון איתך, אמרת שאתה בכלל חשבת לפרוש בגיל 14, 15, 16, משהו כזה, ראית שזה לא מתפתח. דרך ביתר, דרך הפועל באר שבע, אתה יכול... גם מכבי חיפה לפני זה. ברור, אתה... אוקיי, כל מיני תחנות נוספות. אתה יכול לשים לי... צרפת. ברור, אתה יכול לשים לי את האצבע על המועדון שאתה מרגיש איתו הכי מזוהה, ולמה זה הפועל באר שבע? תראה, אני הגעתי לפה ליגה שנייה, בין 23 נראה לי כבר, 24 אפילו, אומרים עליו סוס מת, גמור, ואני הגעתי לפה לליגה שנייה, ופתאום כולם בטירוף עליי, ומעודדים, ותומכים, והחזירו לי את החדוות משחק, והעלו אותי חזרה. ואין את זה במקומות אחרים? זה רק בבאר שבע יש? לא, בביתר אני נהניתי גם, בצורה מדהימה, אני הייתי ילד בביתר, היינו חבורה של ילדים, ברק יצחקי, שלומי ארבטמן, אלירן דנין, עמית בן שושן, בוכיאן, אני גם, נהניתי בטירוף בביתר. בשבע היה משהו אחר, כאילו זה היה חיבור מהמשחק הראשון, מהשנייה הראשונה, עד עכשיו, כאילו, ממש, עד עכשיו, ונוסף הקמפיין שאני ארזור מצרפת, זה גם משהו שחיבר אותי למועדון בצורה מדהימה, ואני פה, אני חייב הכל למועדון, זה חלק מזה שאני עושה את התפקיד שלי עכשיו, מרגיש איזושהי חובה ואיזשהו צורך להחזיר לעיר ובכלל לכל האזור, על כל האהבה שהריפו עליהם, ממש, אמיתי. זאת גם הקבוצה ששחקת בה הכי הרבה שנים, כשמסכמים את הקריירה שלך הבוגרת. נכון, כן. טוב, אתם יודעים למה מאור מליקסון על פניו הוא הכדורגלן הכי גדול בישראל, כן? נו, למה? למה? חשבתי אלון מזרחי. בגלל יום ההולדת שלו. מה? מאור, מי נולד יחד איתך באותו יום, באותה שנה? אתה יודע? באותה שנה? באותה שנה, ב-30 בדצמבר 1984. אני 30 לעשירי. ורגע השיא, רגע השיא של התוכנית ever. לא יהיה דבר יותר, לא היה כדבר הזה. אבל מי נולד בדיוק חודשיים אחריך, אתה יודע? מי נולד בדיוק? אז התבלבלתי בחודשים. רגע, מי זה 30 בדצמבר 84? לברון ג'יימס. אוקיי. לברון ג'יימס. יש איזה שחקן כדורסל. לא, אבל אני ביום שלי טוב, לא באותה שנה, אבל מרדונה. נכון. נראה לי איציק זורג, אם אני לא טועה. הבנתי. איציק זורג נולד בתאריך של מרדונה. מי משלושתכם בועט ביתות עונשין, או בעד ביתות עונשין הכי טוב? איציק זורג בועט אותו ממרדונה. לקראת סיום, כי אנחנו, מה לעשות, יש עוד כמה דברים היום לדבר עליהם. ניר ביטון נולד מי יותר גדול? רק 7 שנים אחרי. דרך אגב, חשבתי על זה תוך כדי, ואנחנו שומעים את כל הסיפורים. תראה איזה דבר מדהים זה שגם אליניב ברדה וגם מאור מליקסון עברו אירועים בריאותיים. אלוהים ישמור, שניהם שייכים לאותו דור אדיר של הקבוצה הזאת שעשתה היסטוריה, ושאתה יודע, עד 120 לשניהם, כן? שלא יהיו הבנות. רק בריאות, ושהדברים הסינתטיים היחידים יהיו הדברים מאז, שהכל יהיה אמיתי מהשלב הזה. מאור, תודה רבה. תודה רבה, היה תענוג, בהצלחה. כיף, תודה רבה לי. ואם תארים שהרסנו לך את היום. מקווה שסיימנו בצורה חיובית. הנה, עכשיו הציפורים. שמעתי את הציפורים בגינה, הכל בסדר. תודה רבה. יאללה, להתראות.